ערב טוב עם ישראל היקר, האולפן הפתוח בירושלים, בירתנו הנצחית, כאן באולפני ערוץ 20, גם בדפי הפייסבוק של חדשות 04, 04 וערוץ 20, וגם באמצעות השאלות שלכם והתגובות מהבית, במספר הוואטסאפ שעוד מעט יהיה לכם על המסך, 054-307-0000. ים נוסעים לפנינו, ים שרים מעלינו, הכל ים, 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 גם הרבה דגים בים, כמו שאנחנו ככה אומרים כאן בתוכניות, דוקטור לימור סמימיין דרש. ערב טוב. הם הכי אוחזי, אז הממשלה בסדר, הכל בסדר, אין בעיה. תשמע, כשאני רואה את כל הכיתורים משמאל, ואני אומרת, כל האנשים האלה וכל העיתונאים שמספרים לנו, בסך הכל רוצים ממשלת מיעוט עם הרשימה המשותפת, אז כדי שיש על מה לשמוח. בכל זאת יש פה איזשהו הישג, ותקום ממשלה, קמה כבר ממשלה, ממשלת אחדות, תתחיל לעשות פה שינויים מבחינה כלכלית ודברים שצריך לעשות. ובסוף, בסוף, בסוף, אני אומרת, תגיע הריבונות. אני תמיד רציתי את הממשלה, שתקום ממשלה עם יזבק, רציתי, ואז העם יתעורר ויבוא להצביע. ויתחילו לצאת מהסרט שלהם, ואז יבינו לאן ליברמן לקח אותנו, וגם אותו יעזבו. נכון, אני מסכימה, רק אתה צריך לזכור שהשמאל לא מתמהמה. שנייה אחרי שהוא מקים ממשלה, הוא מוכר את כל המדינה. אז לא צריך להמר פה, לא על המדינה ולא על חיי אדם, וטוב שלא קמה ממשלת שמאל, וצריך לברך על המעט שצריכנו להסיק. איך אני אוהב את הימנים דופקים אותם, אז אומרים, זה סבבה, זה הכל זורם. יפעת אריאלי, מייסדת בלב החדשות. הלאה, נצטרפת גם את אלינו. נעים מאוד, וחשוב שאת פה מסקרת לא מעט את אזור השומרון, אזור שלא נוגעים בו בחלק מכלי התקשורת, לא קיים. נכון. המקום הגדול ביותר שלנו שיש, המקום החשוב ביותר, גם האסטרטגי ביותר, אבל לא מדברים עליו, את עושה עבודה כבר שנים, צריך לומר. 15 שנים. כן. כן, השומרון זה הלב. אני גדלתי ברמת אביב, אבל בשבילי הוא הבית. ודיברנו באמת על הממשלה ועל הימין ועל השמאל. אסור לשכוח שמי שמפנה זה השמאל. הימין מעולם לא פינה גרגר. וזה משהו שאנחנו צריכים כימנים גאים להחזיק חזק, ולא לתת לו ללכת לאיבוד מהר מדי. טוב, הימין פינה, הימין פינה גם בממשלה הנוכחית, צריך לומר. כן, הימין, אני כן, מדברת כן, על גירש מעמונה וגירש מנתיב האבות. נכון, אבל אנחנו מדברים נקודתית על פינויים מאוד קטנים, פינצטיים אפילו, ולא על פינויים גדולים. אני לא אוהבת את ה... כן, השאלה מה את מגדירה את אריאל שרון, וזה העניין הזה. טוב, בסדר, ערב טוב לכל מי שבאמת כאן כותב לנו. בנו גרין, אני רואה מה שאתה כותב, פשוט לא יאמן, הוא כותב על מנדלבליט וכל הסיפור הזה. ניגע גם בזה בהמשך, המון המון תגובות בעניין הזה. אולי נפתח לימור דווקא באמת עם הנאומים האלה ששמענו היום, ואני אתחיל דווקא מדבר אחר. יש לכם שם חבר'ה בקונטרול, שמנו את התמונה של אמיר אוחנה היום, עם ניסן קורן, כן, הנה התמונה הזאת. אתם רואים את התמונה הזאת, זה סיפור ממשלת ישראל. זה סיפור ממשלת ישראל. לימור, אמיר אוחנה אומר ככה, כמו בגשש. כן. ככה וככה. הוא אומר ככה וזה עושה ככה. זה שניים שונים, כיתובים לגמרי. לא, בכלל לא קרובים אפילו בחשיבה. כלום, שום כלום. הם מייצגים את ממשלת ישראל. כך זה הולך להיראות. תראה, אני אגיד שני דברים. קודם כל, הנאום של ניסן קורן בעיניי היה חוצפה. פשוט חוצפה. זה באמת לתקוע אצבע בעין יום אחרי שקמה הממשלה. תתאפק. דיברו על ממשלת אחדות, דיברו על איזושהי הסכמה הדדית על רוב הדברים פה, ולא לעשות דברים בצורה חד-צדדית. זה בכוונה, גם ברמה של אמיר אוחנה וגם ברמה של הממשלה כולה, זה כמו שמחר בבוקר, אולי ישראל כץ צריך לעשות את זה, ישראל כץ, בנאום הבכורה שלו, בתור שר האוצר, יגיד שהגיע הזמן לפרק את הוועדים הגדולים, ובמיוחד את ההסתדרות, כן, לקצת את כל הפנסיות התקציביות, וזהו. זאת אומרת, זה יהיה בדיוק אותה רמה, ואני בטוחה שהם לא יראו את זה בעין יפה. זה אחד. דבר שני, לגופו של עניין, אמיר אוחנה, שמתעקש שאור השמש יכול לחטא, וחשיבה השקיפות והכל, מה אומר ניסן קורן? אני אהיה החומה שלכם, כן? אני אדאג בעצם שלא יחשפו ושלא יפתחו ולא יעשו. אז זו נקודה אחת שהיא מאוד בעייתית בעיניי. הנקודה השנייה שפחות שמו לב אליה היום והיא מעניינת, אחד הדברים שאמיר אוחנה הקפיד עליהם, וזה לא, אגב, זה לא רק קשור למשרד המשפטים, בעיניי זה לכל משרד שהוא ילך עליו, שהוא אמר, אני כשר, התפקיד שלי הוא לא להיות נציג ועד העובדים של המשרד. אני בא לייצג את מדיניות הממשלה במשרד ולדאוג שהפקידות של המשרד תבצע את מדיניות הממשלה. וזה באמת הגדולה וההבנה של תפקידה של הרשות המבצעת ושל השרים שנבחרים. משום הרוב השרים בממשלת ישראל הופכים להיות הנציגים. כן, אני לא אגיד שמות, אבל לא משנה, שר התרבות מייצג את האומנים, שר הזה מייצג את... אתם לא מייצגים את העובדים שם.
הם צריכים לעבוד בשבילנו, תחתיכם, לקדם את המדיניות. הגדרה צריכים. ברור, כי פה יש לנו בעיה של... אבל לא עובדים בשבילנו, עובדים עלינו. יש לנו בעיה של כוחה של הבירוקרטיה, אבל האמירה שלו הזאת היא אמירה שהייתה מאוד מאוד חשובה, ואני רוצה לקוות שזה משהו שהוא אגב שהוא רק שהוא לא ימין ושמאל. זה התפקיד של בירוקרטיה מול דרג נבחר. היא צריכה לשרת את הציבור ואת המדיניות של דרג הנבחר. תראי, אבל משהו מאוד חשוב לומר, שרים במדינה הזו לא נבחרים על פי כישוריהם. אני לא ראיתי מעולם שר שבאמת למד את התחום עליו הוא אחראי. צודקת. אין לו שום ידע, הוא מגיע למעשה, את יודעת, נופל למים בשביל זה הוא מביא מנכ"ל מקצועי. אבל התפקיד של שר, שוב, וגם אני מאוד מתנגדת, אגב, לאמירה שצריך להביא שר בריאות מקצועי. להפך, כל הזמן, לא בהכרח שר בריאות, אבל כשיש יותר מדי כוח לבתי חולים מסוימים, לקופות חולים מסוימות, לנציגיהם לשעבר, זה כן, זה קובעים כאלה שמחליפים, אותם אנשים נמצאים תפקידים שונים במשרד הבריאות, זה הופך להיות הדבר, מצב של ניגוד עניינים בתוך המשרד. את צודקת, אז לכן צריך גם פיקוח, נכון. אולי אפילו פיקוח חיצוני, לא כמו שקורה במדינה הזו. אין פיקוח חיצוני, אנחנו חיים בזיגזגים. כל הזמן, והמינוי של השרים, את יודעת, כל השרים שיקח לנו כמה ימים לזכור את שמותיהם, אני כולי תקווה שאולי הפעם באמת יהיה שינוי, ובאמת אנחנו נראה שבאמת אכפת מהאזרחים במדינה הזו, שבאמת עושים את העבודה מהמקום של להבין מה קורה ולא ילמדו על דמנו. כך מרגישים... אולי נחדד את זה, זה לא שלא אכפת, לכולם באמת אכפת, אנחנו גם השמאל, גם הימין, השמאל הציוני, אכפת לו מהמדינה, אכפת לאנשים מהמדינה ובטח לשרים, אבל כשמגיעים לתפקיד, פתאום יש כל מיני מעופפים מעליהם. יש מנדלבליט, יש כל מיני כאלה שהם לא סוחים לאן שהם צריכים לסחות. הם פשוט הולכים לכיוונים אחרים שהם לא תכננו מראש. הרי שר מגיע למשרד שלו עם... הרבה אמביציות. כן, גם הרבה הרגשה עצמית. אני הולך עכשיו, עשו את הכבישים ככה, אני אעשה ככה. הם מגיעים ואז הם נכנסים בדלת, פתאום הם מגלים את ה... את הקבוצה שיש שם, שלא כל כך שואלת אותו מה לעשות. צריך להגיד גם את הדברים האלה. זאת הבעיה שמה שדיברו עליו במשך שנים כמינויים פוליטיים, נכון? תמיד היה, כמעט כל שנה אני חושבת שבכנסת עולה הצעת חוק לשנות את כמות המינויים הפוליטיים. עכשיו, זה לא מינויים פוליטיים, זה משרות אמון. אם שר נכנס למשרד, והמשרה הבכירה ביותר שיכול למנות עליה מישהו זה, יש לו מנכ"ל ויש לו את היועצים שלו. זה הכל. מה זה היועצים שלו? זה אנשים שנמצאים איתו במשרד, אין להם באמת יכולת להפעיל את הבירוקרטיה. זה אומר שיש לו מעט מאוד מרחב תמרון מול הבירוקרטיה. לעניות דעתי, זה החוק הכי חשוב. אם רוצים משילות, נכון, יש את בג"ץ. אז בואי נסתכל על הצד השני. על הצד השני. ניקח את משרד הביטחון. יעלון, פוטר, התפוטר, לא משנה איך קוראים לזה, במאי, אמצע מאי, משהו כזה, 2016. 4 שנים עברו. 4 שנים משרד הביטחון החליף, כמה שרים? 4. ב4 שנים, 4 שרים. עכשיו, כל אחד מהם, יעלון, ליברמן, בנט, גנץ, תפיסה אחרת, ראייה אחרת, זה בא מהעולם העסקי, זה נכשל בעולם העסקי, זה בא בכלל עם תפיסה אחרת, והראשון בכלל היה בראש אחר לגמרי מכולם. באמת, כל אחד פועל אחרת. אחד, למשל, יעלון אמר שהוא בעד ההתיישבות, אבל הלך נגד. גנץ זה בכלל לא בכיוון, בנט ניסה עכשיו ללכת, לכיוונים מסוימים ולסייע. ליברמן בכלל זה היה רק לבוא ולעשות בלגן ובסוף להתפטר. כשאתה מסתכל, הוא גם היה בתקופת הרקטות, צריך לומר, הטירוף הזה, כשאתה מסתכל על זה, מסכנים אנשי משרד הביטחון, שכל שני וחמישי בא להם מישהו עם שיגעון חדש, וזה לא עובד. אבל בוא ניקח את הדוגמה. עכשיו כשמחליפים, ולכן רק במשפט אחד, כשמרכיבים ממשלה בתפקידים רגישים כאלה, צריכים להשאיר את אותו אחד, אם הוא רק נמצא שנה, שנה וחצי, תן לו להישאר. זה, אני מסכימה שצריך לדאוג שתהיה כמה שיותר רציפות בכהונה של שרים ככל שניתן, ובכלל, הייתי שמחה ששרים וממשלות יכהנו פה תמיד את מלוא ימיהן. אבל תסתכל על המצב ההפוך. כשמשרד החינוך כיהנה לימור לבנת, שהיום מאוד מאוד אוהבים להביא אותה לכל האולפנים, לדבר בתור בחירה בליכוד השעבר שיכולה להשמיץ את נתניהו, אבל כשהיא הייתה שרת החינוך והתרבות, היא הייתה ללאג ולכלס במשרד. אז היו עושים לה שביתה איטלקית. אני זוכרת, אני לא אגיד שמות, שאנשים היו מספרים מתוך משרד החינוך שהם עושים לה שביתה איטלקית, שהיא אומרת משהו אחד, והם לא עושים את זה. זאת אומרת, היה איזו תחושה של כבוד, הנה, יש פה שרה מהימין, למה אנחנו צריכים להקשיב למדיניות שלה? אנחנו נעשה מה שאנחנו רוצים. אין לה שום יכולת, אין לה שום סמכות לכפות את המדיניות שלה למשרד. תסתכלו על אמיר אוחנה. הוא לא היה מסוגל למנות בסופו של דבר את ממלא מקום. אני לא מדברת אפילו על תפקיד הקבוע, רק ממלא מקום פרקליט המדינה.
איזה מדורי גיהנום הוא עבר, עד שבסוף בגץ מנע ממנו לעשות את זה. אז היום יש מעט מאוד כוח לשרים לבצע את המדיניות שם, וזאת בעיה אקוטית במשילות. זה כבר לא קשור לכמה זמן הם יהיו שם. גם אם יהיו שם 4 שנים, יש להם מעט מאוד מרחב תמרון. כן, טוב, אושרת אושרי כותבת לנו, ערב טוב, אני צופה בכם מארצות הברית, אני לא מבטרת על התוכנית שלכם, אין אני לימור, נהנת לשמוע, והיא אומרת, השעה אצלנו זה 10 ובארצות הברית 3. וואו. הר הצהריים. שעת קודש בשבילי. אז הרסת לה את שעה 3, ותשים לי ווליום שיהרוס לעוד כמה בהמשך. בדרך, אז תודה לכל מי שכותב לנו כאן, ובהחלט מדברים כאן על הממשלה, וגם על הנושא של מנדלבליט. אחרי ההפסקה, אנחנו נעסוק בנושא הזה של הנאומים. דיברנו קצת, אבל נרחיב קצת לגבי השאלות שלכם כאן, וגם הנושא של מנדלבליט, שטוען שאנחנו כזב. תוכיח. אנחנו הוכחנו, בוא תוכיח אתה. הפסקה קלה, ואנחנו מיד חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים, אלה שכתבו בפייסבוק שלא שומעים, זה היה בהפסקה. אנחנו בהפסקה משאירים כאן את האולפן, שתראו איך אנחנו שותים קפה ועושים כל מיני דברים. ואחר כך בעניינים האלה. טוב, כותב לנו שלום מבארותיים. בארותיים, יופי של מושב, נמצא... נתן יצד שני, לכיוון טול קרם בגדול, קרוב, ממש צמוד. פשוט יש לי שם המשפחה, זה לא שאני מכיר את כל המדינה. כותב לנו כך, התמונה של אוחנה וניסנקורן אכן משקפת את הטרגדיה של הממשלה הזאת, עצוב לצערי, אין חיבור. זה נכון שכל ממשלת אחדות יהיו דעות שונות, אבל ממשלת האחדות הזאת נפתחה בקסח. ישר. ברור, כי העם היה חצוי פה לשניים, הרבה זמן לא הייתה כזאת מחלוקת משמעותית, באמת, שלא היה מרכז. היה ימין, והיה שמאל, והיה פה ויכוח תהומי. צריך להבין את זה. זה פחות העם חצוי יותר הפוליטיקאים. גם העם. זה גם העם. גם אבל העם. גם, חצוי, אבל לא רב ככה. רב. לא רב, מתלח... רב. לא, חבר'ה, זה לא, לא, אין את ה... תשמעו, לך יש חברים בשמאל, לי יש חברים בשמאל, אנחנו מתווכחים. אבל אנחנו חברים. שם... והרי מדברים אותנו פוליטיקאים. כן, שם הקרע היה יותר. זה קרע מטורף היה, ומה שעשה ליברמן, מה, את הולכת לחרדים ואומרת להם בפרצוף את מה שליברמן אמר ואנשיו? זה הפוליטיקאים עושים את כל זה. לפיד עם הצרכות שלו, איפה הכסף, ואנחנו יודעים שהכסף נמצא ברשת החברתית על הבזבוזים שלהם, זה הם עושים את הדברים האלה. זה לא אנחנו, זה הפוליטיקאים הובילו את ההסתה הזאת, וזה הגיע עד לסרטון שהיה היום המטורף הזה, שראו את החרדי הזה שבאים ומורידים לו את הכובע. לא יודע איך לא ראיתי את משטרת ישראל מוציאה מיד הודעות, או שהיא הוציאה, אני לא ראיתי מיד הודעות שהולכים לבצע מעצרים והכל, לא יודע. אם היו עושים את זה לערבי, חבל על הזמן מה קורה פה מהמדינה. ברור. טוב, אז זה הקטע הזה. בואו ככה לשאלות, אני רוצה לפתוח דווקא עם הסיפור של דומה בן אוליאל, כל הסיפור הזה. שואלים אותי מה דעתי, ומה דעתי ומה דעתי, אני אומר במשפט אחד קצר. אני במהלך הפרשה, קצת אחרי הפרשה, חשפתי ב-04, עשינו עבודה ממש רצינית, נכנסנו לדפים שלהם ולעמודים שלהם, של כל ה... באזור דומה והמשפחה והחמולה, והצלחנו למצוא 4 אירועי הצתה של שריפה. 3 בתים, אחד זה היה בקומה השנייה, גם פרסמנו את התמונות ורכב, כולם קשורים במשפחה. כולם קשורים במשפחה. ואתה נובר בחומרים שם, ואתה מגלה שיש שם סכסוך. רקע עסקי או רקע אחר, זה לא משנה. וכל 4 האירועים האלה מעולם לא נחקרו כאן בארץ, ואף אחד לא בדק מי עשה מזה, אנחנו יודעים שאת זה בוודאות לא עשה בן אוליאל, זה ברור. עכשיו, כשאתם שואלים מה דעתי, אז לגבי תפירת תיק, ככה כתבו לי, אני לא יודע אם זה תפירת תיק, אני לא יודע את האמת. אני לא יודע אם הוא עשה או לא עשה. מה שאני יודע זה דבר אחד. א', שיש לי ספקות, כי יש גם אירועים אחרים. ב', שהוא עבר עינויים כמו אחרים, צריך לשים את הדברים האלה על השולחן, ולא לחשוש לומר את זה. ולא פחות... חשוב מהכל ואולי החשוב ביותר. אני אומר כאן את האמת, לי אין אמון במערכת המשפט. שמנדלבליט יושב במערכת המשפט הזאת, אין לי אמון במערכת המשפט. אני לא מדבר עכשיו על שופטים, אני מדבר על מנדלבליט. אנחנו יודעים שלשופטים יש אג'נדה, יש להם יותר בשמאל, נגד הימין, אנחנו יודעים. אבל אני לא מדבר על זה, אני מדבר על אמון. כי מי שיש לו אג'נדה, אתה יודע שזאת האג'נדה שלו, נדפקת, תחליף אותו. לא יודע, תעשו משהו. אבל מנדלבליט לא יכול להיות בתפקיד, אני לא מאמין לו. שאני לא מאמין לו, אני לא יודע להאמין, אם כן להאמין לזה או לא, כמה שזה נשמע נורא. זה שמישהו שעשה את זה צריך לשבת כל החיים שלו ולרכב בכלא, בוודאי. זה בכלל לא סיפור. אז בן אוליאל,
בן אוליאל. את בשומרון עסקתי בזה כל הבוקר, בסיפור הזה. אני רוצה לומר ככה באמת להתחלה, שנת 2015, מדובר באמת ברצח נורא, יש בה התיישבות עצמה, הרבה מאוד תחושה היום של חוסר הגינות, של אולי אפילו פחד להסתובב במדינה. שוחחתי עם מספר מתיישבים היום מיצהר, מיישובים נוספים, שאומרים שיהודים פאות היום בשנת 2020, צריך לפחד להסתובב במדינת ישראל, זה כאב לי לשמוע. אני לא יכולה להגיד שאני מסכימה עם האמרה הזו במאת האחוזים, אבל התחושה אכן קיימת, וצריך לתת לה משקל. אין שום סיבה שאנשים שמכירים טוב את האדם, ויבואו ויאמרו, הוא חף מפשע, ותפרו לו ועינו אותו, והוא הודה תחת עינויים, ולמרות שבפסק הדין באמת נכתב שמדובר באדם שמבין בדיוק על מה הוא הודה, ויש התאמות, ועל החלון, והחלון של הרכב, דברים שבעצם לא היו ידועים לחוקרים, כל זה מובן. יחד עם זה, נראה לי קצת תמוע לומר שבאמת החקירה הייתה אולי נעימה, והבן אדם ישב עם כוס קפה והודע כי הוא רצה להודות. ארגון חוננו שעושה עבודת קודש, מלווה את הבחור הזה כבר מספר שנים. אני לא יכולה להגיד לך, אני לא יודעת. אני לא יודעת אם הוא אשם או לא אשם. אני לא איבדתי ב-100% את האמון במערכת המשפט. יש בה בעיות, אבל אני כן חושבת שאנחנו צריכים לעשות בדק בית משמעותי, גם במערכת המשפט וגם במערכת הציבורית שגורמת למתיישבים שהם ישראלים זהים. אני הייתי רוצה שילכו ויביאו את אלה שהציתו את היתר השריפות שהיו שם. בוא נראה מי הם. ושיענישו אותם באותה לא, מידה. לא, לא מעניין אותי שיענישו אותם בכלל. כן. האמת לא מעניין אותי מה קורה בכפר. בואו, חבר'ה, אני לא מהאלה שמשחקים אותה אומנים. הכפר הזה לא מעניין אותי, זה לא הבית שלי. כמו שאנחנו לא מעניינים אותם, גם הם לא מעניינים אותי, אני אומר את האמת. אז אני דווקא רוצה לגלות אותך. רצח מטורף הוא רצח מטורף, אבל צריך להבין, להבין. עכשיו, אם אתם בודקים את זה, בואו נראה מי עשה גם את היתר. אם תביאו את היתר, אולי אפשר יהיה לבדוק האם הם קשורים גם לסיפור. אני לא יודע. אני לא יודע, אני משאיר את זה כספקה. אני מתנחלת ואני מתנחלת גאה, ואני רוצה לרסק פה איזושהי דעה שאנחנו לא אוהבים ערבים. זה לא נכון. אנחנו חיים איתם בדו-קיום, אנחנו עובדים איתם, כן אכפת לי מהכפר הזה, כשהם מתפרנסים והם מרוצים, שקט לי וטוב לי. אני רוצה שהשקט יימשך, הדו-קיום הוא חיובי לכולם. אכפת לך, כי יש לך שקט. אני לא מדבר על זה, אני מדבר על הרמה שהחיים שלהם ביום לא מעניינים אותי, כמו שאני לא מעניין אותם, ואני אומר את האמת. בסדר. הם לא מעניינים אותי, ואני מתעניין במדינה שלי, בתושבים שלי ובעם שלי. אני אומר את האמת, ואני, זה לא, מה, קשה לשמוע את זה? לא, להפך. זה, כן, מה, למה אני צריך לשחק אותה את המשחק של היפה נפש? אתה הולך ברחוב, כולם אומרים לך לא מעניין. אז אפשר גם להגיד את זה בקול, לא קרה שום דבר. הם אגב אומרים, בראש הם לא מעניין. אני לא ראיתי, תקנו אותי אם אני טועה, ופעם בדחתי לבדוק את זה. בכלי תקשורת ערבים, שמדווחים על תאונת דרכים בזיכרון. לא, שמדווחים על פיגועים. כן, עזבי פיגועים, עכשיו אני מדבר קודם כל על תאונות. את ראית בכלי תקשורת ערבים שמדווחים על תאונת דרכים בזיכרון, או ב... אני לא ראיתי שר אדום, מטפל בפצוע יהודי. לא, ראינו, זה בכביש 60 דווקא, ראינו מקרה חריג. לעיתים חריגים. כן, אבל אני לא מדבר על זה, אני מדבר על הדיווחים, על העניין. חוסר העניין, מה הם מדווחים על מה שקורה אצלנו? לא, אז מה החנניות שלנו? אנחנו כן, הם זה, לא, אני אומר את האמת, אני לא, הם לא מעניינים אותי, ואני לא מעניין אותם, וזה בסדר. זה בסדר. אני לא מדבר על אלה, תשמעי, מי שאת מכירה את זה, מי שהולך לברקן, לאזור התעשייה, ועשיתי שם לא מעט ציורים. יש שם את המפעל פלסטיק, למשל, שמועסקים בו ערבים שגרים ברשות. אני לא יודע להגיד אוהבי ישראל או לא אוהבי ישראל, אבל הם אוהבים את העבודה שלהם. אבל יש שם דו-קיום. הם אוהבים, כן, כן, זה מה שאני רוצה לומר. הם אוהבים את העבודה שלהם, אכפת להם מהעבודה שלהם, והם לא באים לעשות בלגן, הם באים רק לעבוד. וגם בעל המפעל מאוד אוהב אותם, יש שם אחווה וטיולים ביחד, ועושים הרבה דברים ביחד. ויש להם גם לא מעט כלי רכב, הם מסודרים. בכלי רכב ברמה, אני מתכוון, לא לכלי רכב. אתה יודע מה הכי אירוני? זה המקומות שאחר כך מחרימים באיחוד האירופי. כמפעלים שמייצרים בהתנחלויות. זה הכי אירוני. המקומות שיש, אני גם עשיתי שם סיור בשומרון, סיורון הגדול, גם, באמת, זה היה משהו כל כך מאיר עיניים. קודם כל לראות את המרחבים,
פשוט מרחבים אדירים, שכל הזמן מדברים על, על, על מאבק, על שטחים, על טריטוריה, מרחבים אדירים שאין שם נפש חיה, צריך להגיד את זה. כי אנחנו, אף אחד לא לוקח פה טריטוריה לאף אחד, כן? זה אחד. נכון. אבל גם לראות את אותם מקומות שבהם יש, נקרא לזה מגע או קשר בין יישובים, לראות את דו הקיום שמתקיים שם. והדבר החשוב ביותר, ערבי כזה מרוויח בכפר ברשות 50 שקלים ליום. נכון, והוא מגיע לפה והוא מרוויח כמו ישראלי. 250 שקלים עם פנסיה. נכון, ועם כל הזכויות. נכון. והוא פשוט חי כמו מלך. וזה משהו שכשהשמאל מחרים, הוא פוגע ביקירי הנפש שלו, שזה הפלסטינים הערבים. אבל זה מחזיר אותנו לגזענות של השמאל, שתמיד זה היה הם שם ואנחנו כאן. כן, ההפרדה שלהם היא לא מגיעה ממקום הלאומי. בכלל לא, אלא מפחד. כן, מפחד ויצירת שנאה, שזה מה שהם טובים בו. אבל בואו נחזור למנדלבליט. כן, כן, מי שאל אותנו כאן? מיודענו. שאתה יודע, מספר לנו הערב שמנסים להסיט אותו מדרכו, שמה שאומרים זה טענות כזב. זאת אומרת, שוב, אנחנו שומעים יועץ משפטי לממשלה, צריך להבין את זה, בנאום מול שר המשפטים החדש. כי הוא יודע שיש לו גב. לא רק שיש לו גב, גם זה סוג של, אני רואה בזה סוג של איום, עוד פעם, על המערכת הפוליטית. זאת אומרת, שלא תעיזו להגיד שום דבר, כי מה שאתם אומרים זה סוג של הסתה, זה להסיט אותנו מדרכנו. וזה לא מפריע לנו, אנחנו נמשיך. כן, אתם אומרים דברי כזב, לא אני מסתיר את ההקלטות תחת צו איסור פרסום, לא אני ממנה את עצמי להיות ממלא מקום פרקליט המדינה כדי שאף אחד... לא אני שתלתי חפרפרת. לא יוכל לחקור אותי. לא אני כלום. לא אני מונע את החקירה ואת הבדיקה של הדבר הזה, לא רק במשך שנים, כל השבועות האחרונים כשהפצצות פה מתפוצצות אחת אחר השנייה. זה אותו אדם שאמר לא מזמן בעיתון הארץ, ושוב, הכחיש או לא הכחיש, אבל אמרו את זה, שראש הממשלה ואוחנה ודן אלדד מנסים להפיל אותו, אחר כך תדרך כנראה לכאורה בידיעות אחרונות, ואמר שהוא מוכן שיפנו לבגץ, ובגץ יראה את ההקלטה ויחליט אם לפרסם אותה. אז בואו אני אסביר לך משהו. הוא לא צריך להיות מוכן לפנות לבגץ, הוא לא צריך להזמין עכשיו איזו עתירה של התנועה לאיכות השלטון, כדי שהיא תעזור לו לנקות את עצמו בנקודה שהוא רוצה. לא. כל ההקלטות צריכות להיחשף. צריך להסיר באופן גורף את צו איסור הפרסום. צריך להקים ועדת בדיקה ממשלתית נוקבת שתבדוק את העניין. זאת הדרך היחידה. לא בזה שהוא יזמין את מישהו, את איש מטעמו, שיסתכל על מה שנעשה. ודבר אחרון, אני אומרת, אולי צריך פה, כן, גם לעתור נגד הממשלה, ולהגיד לממשלה, אנחנו דורשים מכם כציבור להדיח את מנדלבליט, לפטר אותו. הוא לעומתי, הוא יועץ משפטי לעומתי, הוא לא ממלא את תפקידו, יש בעליו עננה של חשדות. לא פיתרה אותה ממשלת מעבר, תפטר אותה הממשלה הזאת עם ניסנקורן. אז שיסבירו, אני רוצה לשמוע, פופקורן, לא ניסנקורן. האם יש מישהו בממשלה שחושב שהוא ראוי? האם יש עוד מישהו שחושב שהאדם הזה ראוי להישאר בתפקידו עוד יום אחד נוסף? בעיניי, שוב, בשמאל חושבים. מה שהוא עשה היום, מה שהוא עשה היום, מחזיר בדיוק את הסיפור הזה. זה כוח בלתי סביר שיש לפקיד להתבטא בצורה לעומתית נגד הדרג הנבחר, הדמוקרטי במדינת ישראל, וזה עובר לסדר היום, זה נשמע לנו טוב, מאוד נאום ככה רך אפילו, הייתי אומרת שמנדלבליט. יחסית, נאום באמת רך. כן. יחסית. כן, נאום רך. אני לא יודע אם נאום רך, אבל בשורה התחתונה, לך יש אמון ביועץ המשפטי לממשלה, שאת שומעת את הדברים האלה, שאת יודעת שיש דברים מוסתרים. אתה יודע שיש דבר מוסתר, אם מסתירים משהו, אתה מחפש לראות מה הסיפור, למה מסתירים. תראו לנו, תגידו שהכל בסדר, נחזור בנו, ונגיד שהכל בסדר. אני מסכימה, אין לנו שקיפות, וכשאין שקיפות אנחנו לא יכולים לומר שיש לנו אמון מלא, כי אנחנו לא מקבלים את כל הנתונים לידינו. אני לא נביא, אני לא מנחשת, ולכן אני לא יכולה לומר שיש לי אמון מלא. כשאני אראה נתונים, אז אני אוכל להפעיל את הראש. לא תראי, לא תראי, לא תראי. ושוב, זה מתחבר גם להדלפה של הערב. בחצי משפט. של אביעד גליקמן, שאביעד גליקמן מדליף הערב, שגורמים משפטים... עוד מעט, עוד מעט נדבר על זה, בסדר? עוד מעט נדבר על זה. אני מחכה לחקירה שהוא הבטיח לי, עוד לא קרה. ימי 50 רצים להם, עוברים להם. שום דבר לא קרה, הפסקה קלה, ואנחנו מיד חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו רגע שלפני שנעבור לסיפור של משפחת עזריה וצ'רלי עזריה, שגם בדקות אלה בבית חולים מאושפז, לאחר שהוא קיבל מכתב וכבר אתמול חש ברע, הם מחברים את זה שם לעניין הזה, אומרת אנחנו ניגע בזה. מילה אחת על המשך ההדלפות. כן, שלא נחקרות לעולם. והמשך ההדלפות שכוללות, כך אני רואה את זה, סיקור חיובי.
סיקור חיובי. אתם נותנים לי, אני שומר עליכם. וסליחה, אני רואה פה כבר, הייתי אומרת, התערבות מסוימת בהליך המשפטי שיפתח נגד נתניהו. כי בעצם אביעד גליקמן מדליף הערב, שגורמים בכירים, כרגיל, זה גורמים בכירים במשרד המשפטים, אומרים שבית המשפט המחוזי לא יאשר את בקשת ראש הממשלה שלא להשתתף בדיון הראשון ב-24 לחודש, זאת אומרת שהדיון יתקיים שלא בנוכחותו. זה אומר כבר שאנחנו כנראה מתחילים, עד עכשיו היה לנו הדלפות ממשרד היועץ המשפטי לממשלה. עכשיו עברנו להדלפות שקשורות כבר למערכת המשפט. כלומר, הם גם מדליפים מראש מה תהיה ההחלטה של השופטים לפני שהם נתנו אותה. תגידו לי, איך אתם רוצים, באמת, שהציבור יאמין שיש פה איזשהו סיכוי למשפט צדק? זה כל כך, זה כאילו משהו קטן שעובר מתחת לרדאר, אבל זה סופר חמור. אם אכן זאת תהיה תשובת בית המשפט, תשמעו, אני לא יודעת, הסיפור הזה, אנחנו יודעים שהסיפור הזה מחור, אבל הסיפור הזה פשוט מזעזע. מראש אומרים לנו מה תהיה החלטת השופטים. וגם אומרים לראש הממשלה, לא כדאי לך להגיש. כן, אין לך סיכוי. כן, כן, חבל לך, תוותר. החלטה נתקבלה. תוותר, אנחנו רוצים צילומים לתקשורת, תוותר. טוב, כל אחד אחר אם היה מגיש, זה היה בסדר, אבל כשראש הממשלה רוצה או מתכוון, זה לא מתאים לאף אחד. הרי לא ברור שההתעקשות שהוא יגיע לשם זה רק טקס השפלה, אין איזה משמעות ברור, משפטית כן. כהוא זה. אבל לה... כמי שמכירים את ראש זה. הממשלה, כן. יעבור את זה בקלות, נקרא לזה כך. טוב, אז אלי ציפור איתנו על הקו, תכננו אחרי האייטם הזה, אבל הוא כבר נמצא איתנו על הקו. אלי, ערב טוב. ערב טוב. מה שלומך? עדיין עם המסכה, כן. טוב, אלי. 0-4. כן, נו, עשית לנו פרסומת יפה, למרות שכל התוכנית פה זה פרסומת, גם של 0-4, אז בסדר, זה שלנו. תשמע, העלית התייחסות לנושא של... זה היה תיק 4,000. תיק 4,000, עם שם הפרטים מאוד מאוד מעניינים. בואו תשתף אותנו קצת. כן, הסיפור כזה, מבקר המדינה הקודם הוציא דוח על... ניגודי העניינים בזמנו של שר התקשורת, ואז בנימין נתניהו, כולל התייחסות לפעולות שהוא עשה בבזק, כולל אותה עסקה שנמצאת בליבו של תיק 4,000, עסקת המיזוג בזק יס. נמנו שם 12 פעולות שנתניהו עשה בנוגע לבזק, ואת כולן הכשיר היועץ המשפטי לממשלה אז, אביחי מנדלבליט. הוא כותב... היו כמה משפטים לדוח המבקר בתכתובות של בין היועץ המשפטי לממשלה לבין משרד המבקר, ובו מנדלבליט קבע במפורש שכל הפעולות שנתניהו עשה במשרד התקשורת בנוגע לבזק לא נפל בהם כל פסול. הוא כתב גם כן, לא הייתה החלטה שהטיבה עם בזק באופן ספציפי שניתן היה להצביע עליה כהחלטה שעשויה להיות שנויה במחלוקת, וככזו שעשויה להיות נעוצה בשורשה בפגם של ניגוד עניינים. עכשיו, אני ביקשתי את המסמכים, את התכתובות המלאות בין מנדלבליט למשרד המבקר, דרך חוק חופש המידע, סירבו לתת לי בטענה שמדובר בחומרי חקירה. אחרי שהתברר לי שחומרי החקירה האלה לא נמסרו לפרקליטי נתניהו... שזה לא בחומרי החקירה שהם קיבלו, כן. כן. כן, זה לא בחומרי החקירה, שאלתי את הפרקליטות, הכיצד, אז הם ענו לי, זה לא בליבת חומרי החקירה. זה לא בליבת. אז עכשיו יש כמה סוגים. איזה עם פרייר אנחנו. יש חומרי חקירה בליבה, יש ברקמה השנייה, חיצונית. כן, כן. ואז עתרנו, אני ובאמצעות עורך הדין שלי, אביעד ביסולי, לבית המשפט המחוזי בירושלים, סוף השבוע שעבר, פסיקה צפויה, דוחים את העתירה בטענה שמדובר במסמכים חסויים, בתכתובות פנימיות בין משרד המבקר ליועץ המשפטי לממשלה. עכשיו, עד עכשיו המסמכים האלה כמובן לא הגיעו לפרקליטי נתניהו. אנחנו מתכוונים כמובן לעתור לעליון בעניין הזה. זה שוב, בועז, אותה שיטת פעולה. רגע, רגע, מנדלבליט מאשר לכם לעתור לעליון בעניין הזה? כן, אבל... אני יודע שזה נשמע מצחיק, אבל הם יכולים לעשות פה הכל. בינתיים אפשר... באיזו מדינה? באיזו מדינה? כן, ואני רוצה... תשאל את אלי לוזון, עם השיר שלו, אגיד לך איזו מדינה, כן. כן, שהזכרת את ניגוד עניינים בין מבקר המדינה לפרקליטות, הרי מי ייצג את מבקר המדינה כמובן ואת משרד המשפטים? הפרקליטות. פרקליטות? היא זו שייצגה את הצדדים של המדינה בעתירה הזאת, והתוצאה הייתה מבחינתי צפויה, הנימוקים משפטיים מפולפלים, למה אי אפשר לחשוף מכתבים של היועץ הממשלתי לממשלה,
שנשלחו למבקר המדינה, זה נראה לי תמוה. אני מקווה שפסק הדין יתהפך בעליון, אבל שוב, מלאכת ההסתרה פה, שמערכת המשפטית לא רוצה לחשוף נתונים שלא נוח לה, היא עושה הכל כדי לא לחשוף. כן, לימור, אני רוצה שנייה הופך את השולחן. קדימה, תצטרפי. לא, אלי, שתי שאלות. שאלה אחת, בעצם לגופו של עניין, אתה אומר שיש פה מסמכים שיכולים להפריך לחלוטין את האשמות בתיק 4000. זה העוצמה של המסמכים האלה, זה לא עוד מסמכים שלא נמסרו לסנגוריה, נכון? כן, אני אפרט קצת בנושא תיק 4000. על מה בנוי תיק 4000? הוא בנוי על העסקה הזאת של מיזוג בזק יש, שהוגדירה כהטבה רגולטורית עבור בזק, ושנעשתה תוך ניגוד עניינים. מה קובע יועץ המשפטי לממשלה ב-2017? לא היה, אין שום הטבה. העסקה הייתה קשרה ולא נפל כל פגם בנוגע לניגוד עניינים. אז יכול להיות שהוא יבוא ויגיד עכשיו, יש לנו ראיות חדשות, למרות שאני חושב שאין להם שום ראיית זהב בנושא תיק 4000. לא, יש להם ראיית זהב במשהו אחר, אבל אותה אלימו. כן, לא לשכוח, לא לשכוח. אין שום ראיית זהב. אז ניחא, נניח שאתה אומר שיש, מה הבעיה שלך לשחרר את המסמכים האלה? ממה אתה מפחד? והדבר השני, אלי, זה בעצם שאתה אומר שאם אני מקוראת בין השורות, שנעשה פה מהלך שהעבירו את החומרים למבקר המדינה, כי אז בעצם אין אפשרות לחשוף אותם כפי שהם. כלומר, זה לא במקרה הגיע למבקר המדינה. כנראה שאולי הם כן מסמכי ליבה. זה נכון שאסור לפרסם טיוטות במסמכים פנימיים מדוח מבקר המדינה. אני, אלא אם זה מהחקירה של אלאור עזריה, עוד מעט אנחנו ניגע בזה, כן, לא קשור. הערת אגב. אנחנו אמרנו דבר כזה, אנחנו אמרנו, אנחנו לא רוצים את התגובה בכלל של מבקר המדינה, אנחנו רוצים את המכתבים ששלח היועץ המשפטי לממשלה, אביחי מנדלבליט, למשרד מבקר המדינה. זה לא טיוטה פנימית, זה מסמכים של משרד המשפטי, מה הבעיה לפרסם אותם? הוא לא רוצה. פשוט מדהים. לא רוצה, ומחביא אותם גם מהפרקליטים של נתניהו. כן, אלי, תראה, אתה צריך גם לומר, יחד עם גם אבי וייס, שהתארח אצלנו לא מעט, עוד באולפן בתל אביב, בערוץ 20, וחשף כמויות אדירות של מסמכים, ואתה חשפת לא מעט דברים, שבעצם מראים תמונה הפוכה לגמרי, מזו שנקרא לזה כך, בלשון עדינה, מאכילים אותנו בהם. כאילו, יש תמונה, יש תמונה אחרת, תמונת החוק, נקרא לזה כך. רגולציה, כל הדברים האלה. וגם אגב, מי שמדבר מהצד שנגד נתניהו, מדבר בדברים האלו, בכלל שום דבר לא מבין ברגולציה. צריך גם לומר את הדברים האלה. זה תהליך רגולטורי סטנדרטי שהלבישו עליו כוונות פליליות. אני מזכיר לכם שהוא נשען על, למעשה, שלוש הנחות עיקריות של הפרקליטות, שהיה סיקור רועד כשוחד, לא היה סיקור רועד, זה נבדק גם על ידי וגם אצל אחרים, לא היה פשוט סיקור רועד, זה מכוחך, לא הייתה שום הטבה רגולטורית, המהלך דווקא היה תקין לאורך כל הדרך, כל העדים שתמכו בגרסת נתניהו לא הוזמנו לעדות בכלל, עדים בפוטנציה. כן, אי אפשר לקרוא להם עדים, כי הם מעולם לא נכון, לא נכון, עדות, אני אומר שהרגולטור הראשי בכל הסיפור הזה, ראש רשות ההגבלים העסקיים לשעבר, דוקטור אסף אלת, איש מאוד ישר והגון, לא הוזמן כלל לעדות, והוא נתן פסק, נתן החלטה בת 11 עמודים, שקובע שהמיזוג כשר עם כל מיני תנאים. הוא לא הוזמן לשום עדות משום מה. והעניין השלישי, שבגלל חברות של נתניהו ואלוביץ' של ניגוד עניינים, הרי היועץ המשפטי לממשלה קבע במפורש שלא נפל שום פסול בעניין של הניגוד עניינים. אז לקחו פה תיק ותפרו תיק, פשוט תפרו תיק שנשען על הנחות דמיוניות, ומי שקורא את כתב האישום רואה סיפורי אלף לילה על כל מיני הנחות בלי שום ראיית זהב. אני רוצה גם להדגיש, התקשורת חושבת וגם מדגישה את זה, ששני עדי המדינה, שלמה פילבר וניר חפץ, נתנו איזשהו ראיית זהב בבתי כזה. לא היה ולא נברא. אני יכול להגיד לכם, זה ביטחון גמור, אין שום ראיית זהב בתיק 4000, אין שום הקלטה שנתניהו אומר כך או אחרת. יש דברים רכילותיים, ואני בטוח ששלמה פילבר וניר חפץ יעלו לדוכן העמדים,
אני לא אתפלא אם הם יהפכו לעדים עוינים, במיוחד פילבר. מעניין, צריך גם לומר, שגם צריך לומר עוד דבר שבכלל לא דיברנו עליו, שגם אין תמורה. כאילו, מה התמורה? מה התמורה? נכון, אין תמורה, אני רק רוצה להגיד מספר אחד. הכתב האישום מונה משהו מסביבות 70 מקרים שכביכול התערבויות במשך, לדעתי, 3-3.5 שנים. במשך השלוש וחצי שנים, היו לדעתי משהו מסביבות 8,000 אייטמים על בני משפחת נתניהו. שלפו 70, שזה פחות מאחוז, כן? זה כלום במונחים של עיתונות, ואמרו, בזה התערב נתניהו, מה בשאר? למה לא ספרתם את השאר? כן, עם מתנות כאלה צריך לקבל לפחות 10,000. כן. נכון? טוב, בסדר, אלי. אלי, אנחנו פשוט צריכים לצאת להפסקה. תודה רבה, תמיד דברים מעניינים. לילה טוב. לילה טוב, תמיד גם מסביר את הדברים כמו שצריך. מבוסס על עובדות. כן, בדיוק, מבוסס על עובדות, על הארץ. צריך להגיד את הדברים האלה. אחרי ההפסקה נתעסק בנושא של משפחת עזריה. הזיה, התשובה הזאת של משטרת ישראל למשפחת עזריה, שפרסמנו היום לראשונה בחדשות 04-04, מעילה אחת, הזיה. כל זה אחרי ההפסקה האחרונה. אולפן הפתוח, חזרנו המון המון תגובות שלכם כאן, ואנחנו לא מצליחים עוד להשתלט על הכל. 1,653, שאלת גם בשני. פונים לתגובות, חלק זה תגובות, חלק זה שאלות, חלק זה נגדי, חלק בעדי, כמו כדורגל. כאן הכל מתרחש. טוב, אני רוצה לספר לכם על הסיפור הזוי הזה. אתמול מקבל צ'רלי עזריה, אביו של לוחם כפיר לשעבר אלאור עזריה, מקבל תשובה ממשטרת ישראל, מחטיבת החקירות. אליה הוא פנה, שימו לב, ב-2017. ב-2017 הוא פנה בתלונה מאוד מאוד אמיתית, עניינית. 3 שנים. כן, שיש בה גם היגיון רב. פרסמו בוואלה מחדר החקירות את הסרטון של אלאור עזריה, מתוך חדר החקירות, למרות שהסיפור היה נמצא כולו תחת צו איסור פרסום. פנה אליהם, אומר, אני מבקש לחקור, צו איסור פרסום, תחקרו. התחלה של הדברים, מי שלא זוכר את הסיפור, ופרסמנו את זה כאן גם לראשונה, משטרת ישראל פונה אליה אלאור עזריה, אחרי חצי שנה, שנה, מחפש מה קורה, על מה אדוני מדבר? אנחנו לא מוצאים את המסמכים. לא מוצאים את כל התיק שלו, איבדו. איבדו את התיק שלו מחדש, הגיש הכל, הכל, הכל מחדש. עבד, הלך, הוא באמת מתרוצץ בשביל הסיפור ולסייע כמה שיותר לבן שלו בעניין הזה, כל הרדיפה הזאת, ויש רדיפה עד היום, עד עצם היום הזה. עוד פעם פונה למשטרה, וזה נמשך ונמשך ונמשך, עד שמשטרת ישראל מודיעה בסוף, אתמול, באופן רשמי, סופי, מה נקרא חלוט, כן? זה אמנם לא משפט, אבל בשביל להבין, לא נפתח בחקירה. לא נפתח בחקירה. וכך כותבת לו המשטרה בתשובה, ראשית, ברצוננו להתנצל על השיעוי הרב במענה לפניותך. לקח לנו זמן, אנחנו מתנצלים. זה לא מנדלבליט מיד רצים ועושים, זה לא, אנחנו מתנצלים, עזריה, זה לא מעניין. אתם לא מעניינים. ואז כותבים לו, היחידה בחנה את תלונתך ואת כלל החומר החקירה שצירפת, אולם לאחר בחינת מכלול כלל השיקולים, עולה כי במקרה זה, וכאן בציטוט, נסיבות העניין בכללותן אינן מתאימות לפתיחה בחקירה, קו נטוי להעמדה לדין. ואם אתה רוצה, צ'רלי, כך הם כותבים לו, אתה יכול לערער. אתה יכול לערער. למי? אתה יכול לפנות למנהל תחום עררים. בפרקליטות המדינה. מזל שלא כתבו לו שיגיש, שזה כבר חצי חוק התיישנות, אם 3 שנים לקח להם להגיד. זה נכון באמת, גם זה היו צריכים לעבוד עוד 4 שנים ולהגיד לו תקפוץ. נכון. 3 שנים לקח להם להגיד, שאין סיבה לפתוח בחקירה, כלומר. אז זה באמת הזיה. טוב, צ'רלי יקר, אתה יכול ללכת לפנות לפרקליטות, אולי יעזרו לך שם, לא יקרה. מה שכן, אולי תפנה לניסנקורן, הם בשמאל בעד זכויות אזרח. בוא תפנה, אולי תפנה לעמותת שמאל בכלל. מעניין מה יקרה בעניין הזה, וצריך לומר מה שכן, לא הזכרתי את זה בתחילה, הזכרתי את זה בתחילת התוכנית, צריך לאחל לצ'רלי עזריה בריאות שלמה, הוא מאושפז בבית החולים. אתמול הוא לא חש טוב, אתמול הוא סיפר לי, הראה לי את המכתב הזה וסיפר לי, ואמר לי, בועז, אני לא מרגיש טוב, מעיק לי על הלב כל מה שאני עובר. הוא חשב שכאן
תבוא הבשורה, סוף סוף משהו כן יטפלו בו. כל דבר זורקים ודוחים אותם לאלפי כיווני רוח, רק לא לתת להם מענה. ועל מה? והוא הרגיש מאוד לא טוב, חש לא טוב, היום קם אותו דבר, לא חש בטוב, הלך, נבדק, שלחו אותו מיד לאשפוז, עד לרגע זה הוא כרגע עם עירוי וגם לא יכול לדבר איתנו. ובמה פשע הבן אדם ששלח ילד לצבא, כמו כולנו, גידל את הילד לאהוב את הארץ, להגן עליה, וזה משהו, לזה הוא זוכה. כן, ובן שהצטיין והפך למצטיין גדודי, כחובש, המצטיין גדודי. טוב, זה הסיפור, באמת סיפור לא פשוט. בואו נעשה קפיצה רגע לאדון יאיר לפיד. זה, יש לו סיים. תעשה קביצה חדה, אבל. כן, כן, זה... זה יתאים לזיגזגים. כן, לא, זה כבר לא זיגזג. זה כבר פנייה חדה. עכשיו זה ימינה הייתה הפנייה הזאת. זה לא פעם יש לו שמאלה בדרך הזה, עכשיו פנייה חדה ימינה. התראיין ואמר שמ-14-15 הוא היה בוושינגטון והתעסק בנושא הגרעין. כן, לא, ולא... גרעיני אפולה, מה הוא התכוון? זה היה תרוץ לזה שהוא לא היה בכנסת, זאת אומרת... כן, כן, נכון, ולא הביאו שום דבר... לא עושה שום דבר משמעותי. אמרו לו, איך תהיה יושב ראש האופוזיציה... אגב, מי אמר לו את זה? בשמאל, תקשורת השמאל, לא? אמרו לו, איך תהיה יושב ראש האופוזיציה, כשבעצם אנחנו יודעים, אתה לא כל כך היית בכנסת, אתה חושב שאתה יכול להחזיק... וגם לא העברת שום דבר משמעותי, לא עשית. לא העברת שום חוק ושום דבר. והוא, בלי להתבלבל, אומר, אני באותם שנים נלחמתי נגד הסכם הגרעין. הייתי עסוק. הייתי עסוק, לא, בלדבר עם האמריקנים. בוושינגטון. בוושינגטון, וגם הוא אומר, נגד הסכם הגרעין, כן? אז אני רק רוצה... הוא דיבר בתקשורת נגד הסכם הגרעין. אז אני רוצה להגיד שני דברים שהוא אמר. אחד, וזה ציטוט של גלעד ארדן, שמספר שבתוך הדיונים בקבינט, יאיר לפיד ואשכנזי וגנץ התנגדו למהלכים שנתניהו ניסה לעשות נגד חתימת ההסכם. כלומר, זה לפני שההסכם נחתם. כמובן שיאיר לפיד מכחיש את זה, אבל אני לא רואה שהוא טבע את גלעד ארדן על הוצאת דיבה כשהוא אמר את זה. הדבר השני שמדהים, זה כשכבר ארצות הברית חושבת על לפרוש מההסכם ולבטל את צידה בהסכם, יאיר לפיד מתנגד למהלך הזה, והוא אומר, לא, צריך לשכנע את האירופאים לשפר את ההסכם ולתקן את ההסכם, ואסור לבטל אותו, ואסור לפרוש ממנו. ומה הוא אומר יום אחרי שארצות הברית פורשת מההסכם? אני תומך בפרישתה של ארצות הברית ההסכם, זאת הייתה החלטה נכונה, ההסכם הזה היה גרוע. זה, אין, זה בן אדם באמת, שאומרת, קשה להבין מה הוא אומר. ראש אופוזיציה, העמדות שלו, הן משתנות תוך כמה שעות. אני מציע שתקחו אותו במקום יוסי דגן, כראש המועצה האזורית שומרון. אוי, לא. תהיה בנייה, הוא פשוט יתבלבל, הוא פעם יגיד ככה, פעם יגיד ככה. מה רע? תראה, אני אישית חושבת שליוסי דגן אין מחליף, ובטח לא יאיר לפיד. אני חושבת שאין מה להוסיף, לא צריך להגביר במילים. כן, טוב, זה הסיפור של יאיר לפיד. בואו נעבור לנושא... אני לא יודע לקרוא לזה כאוב, אותי הוא מרגיז נושא הריבונות. למה מרגיז? אני אגיד לך למה הוא מרגיז אותי. כי ריבונות היו צריכים להכיל כאן מהיום שנולדנו. לא בגלל שטראמפ עכשיו נמצא וצריך להקים ממשלה, בואו נדבר גם על הריבונות. בגלל שמישהו בימין מדבר על זה, בואו נדבר... אנחנו באמת אנחנו בדיחה. כי אם נשיא ארצות הברית הוא זה שצריך להחליט בשבילנו, אם להעביר ריבונות או לא, אפשר באמת לסגור כאן את הכל. טוב. זאת האמת, צריך לומר את האמת. אם אנחנו חוששים לעשות צעדים במדינה שלנו, אז מה אנחנו מתפלים שהאיחוד האירופי בונה פה לערבים במעלה אדומים ובעוד מקומות, שם קונטיינרים, בונה ושם פס, או ארדואן בונה במזרח ירושלים. תראה, אבל בנושא הזה יש גם הסכמה בין ראשי הרשויות בתוך השומרון עצמם, זה לא רק בממשלה. יש כאלה שאומרים שצריך להחיל ריבונות מיידית, ויש כאלה שאומרים שצריך להמתין, וגם פה הנושא חלוק, למרות שכולם רוצים את הריבונות, אבל אתה יודע, יש את ה... כי הם עוסקים בפוליטיקה. נכון. תלוי מי המפעיל שלהם. אז זה תיאטרון, מריונטות כזה, תיאטרון בובות, תלוי מי מפעיל אותם. יש את המופעלים לצד הזה, יש את המופעלים לצד הזה, כולם שם מופעלים. אבל בשורה התחתונה, גם כשדיברו בהסכם על ריבונות, אמרו כמה, 15 ביולי? 1 ביולי. 1 ביולי, אותו דבר, מה זה משנה, גם 15 אנחנו נדבר פה וזה עוד לא יעבור. למה היה צריך לחכות ל-1 ביולי? למה לא מחר? אז בוא אני אגיד לך, בוא אני אגיד לך. למה לא אתמול? הסנגורית, רגע, רגע, אני בא היום עם צבע של סנגוריה. אני חושבת שאנחנו צריכים לראות דברים מתוך קונטקסט. זה לא רק מה קרה היום. אנחנו צריכים להסתכל עשור אחורה, ויותר מזה, אני אומרת, מתקופה ג'ונסון, מ-67 ועד היום, לא היה ממשל אמריקני שהיה מוכן לעשות המהלך הזה. מצדיקה מה שאני אומר, שאנחנו עובדים לפי מה שהראש של אמריקאי. לא, אני אומרת משהו הרבה יותר בסיסי. אני אומרת שבכל מצב אחר, זה היה מבחינתנו, כן, הכרזת, אני אומרת, במרכאות, מלחמה נגד המדינה שהיא הייתה מבחינתנו הכי חשובה, במובן הזה של התמיכה שיש, והקשרים שיש בין ארצות הברית לישראל. השתנה הממשל.
ישבו במשך 3 שנים על התוכנית הזאת. זה לא איזה גחמה של, טוב, בואו נספח עכשיו את בקעת הירדן, נחיל ריבונות על בקעת הירדן, תכף נדבר גם על המונחים. 3 שנים תפרו פה תוכנית מאוד מסוימת, שיש בה הרבה הרבה פרטים שצריך לקחת אותם בחשבון. ובתוך התוכנית הזאת, עם ממשל כל כך אוהד, שבא רק לפני שבועיים השגריר דיוויד פרידמן, ואומר בריאיון שלו, מרצונו החופשי, שישראל יכולה להחיל ריבונות בשבועות הקרובים מבחינתם. ושהוא אומר על זה שבעצם כל הדברים האחרים בהסכם, שכולם, אגב, מה שחלק כן, מאותם ארגוני, נקרא זה הימין שבימין, שפתאום התחילו להגיד, אבל זה מדינה פלסטינית. לא, זה לא מדינה פלסטינית, כי מה שבפורש נאמר, שעד שהם לא יכירו במדינת ישראל כמדינת הלאום של העם היהודי, ועד שהם לא יפרזו את הנשק, אבל ברור לכולנו שהם לא יקבלו את התנאים כלומר, האלה. כלומר, עד שהם לא יבטלו בעצם את כל מה שקרה מאז אוסלו וכדומה, אז אנחנו יכולים לעשות את כל המהלכים הללו בצורה, לא, עכשיו עוד משהו, זה לא חד צדדי, זה בגיבוי תוכנית אמריקאית בינלאומית. כלומר, נכון, השאלה אם יגבו אותנו גם מבחינת צבאית. זה מה שכתוב בתוכנית. נכון, בתוכנית אבל בואי ניקח עכשיו את התוכנית הזאת לקרקע ונראה כן. באמת האם היא ישימה. אני רוצה שהיא תהיה ישימה. אבל הערבים, אני לא אוהבת להגיד פלסטינים, כי אני לא חושבת שיש דבר כזה פלסטיני. פה גם אסור להגיד, אז בסדר, זה זורם. יופי נהדר, אז הערבים החליטו שהשטח הזה שלהם, שטח הזה שלנו מתקופת התנך, ואין על זה שום עוררין. אנחנו עם שפשוט מסכים שברגע שנותנים לו מכה, להפנות את הלחי ולקבל מכה מהאזור השני, ואנחנו מפחדים מאינתיפאדה חדשה. אז תסבירי לי למה אותם אנשים, שוב, יש לי המון ביקורת, אני חושבת שמה שקורה בימים האחרונים, זה שהתחיל, אני קוראת לזה, החל הקרב על הריבונות. עכשיו, מי מוביל את הקרב? יש לנו קודם כל את כל החבורה משמאל, מפקדים למען ביטחון ישראל, כן? משתמשים במונח ביטחון, אבל בעצם המצע שלהם, החזון שלהם אומר, שתי מדינות, כן, הקמת שתי מדינות על בסיס חזרה לגבולות 67 עם תיקוני גבול קלים. את זה הם לא אומרים ברעיונות, כן? שמתן וילנאי, אבל עולה ומתראיין היום, אז הוא אומר, בטח, בטח, הבקעה תישאר בידינו. אבל רגע, שתי מדינות, גבולות 67, איפה בדיוק הבקעה נמצאת שם? ומה בדיוק יישאר בידינו? אז אנחנו צריכים להבין את זה. הביקורת הגדולה היא אותם קביצות האלה משמאל, שמפיצות פה דיסאינפורמציה, שמדברות על סיפוח. עכשיו, אף אחד לא מספח. תקשיבו לדברים שאמרה פרופסור טליה איינהורן, פרופסור למשפטים, שמסבירה את המעמד המשפטי של האזורים האלה, והיא מראה שמעולם לא היו תחת ריבונות אחרת. כלומר, אין פה סיפוח, אלא יש פה החלה של הדין הישראלי על אזורים שהם שלנו, נכון. על פי חוק. אז כל הדברים האלה החל פה מסע שיטתי, זה ממש קמפיין, זה לא קורה באופן מקרי, וזה משהו שהם עובדים עליו הרבה זמן, במסמכים וניירות עמדה. ומה שאותי מצייר בסיפור הזה, זה להתחיל לשמוע קולות מימין, שבמקום להגיד, אנחנו לוקחים את זה בשתי ידיים, ואנחנו מתאחדים עכשיו, זה הדבר הטוב ביותר שקרה לעם ישראל, מאז שקרה מדינת ישראל, תבינו, האזורים אבל עדיין צריך ששחררנו אותה ב-67, הולכים לקבל את הדין הישראלי. אין דבר יותר חשוב שהמחנה הלאומי צריך להתגבש סביבו. אין ולא יהיה. ואם במקום הזה המחנה יעשה טעות פוליטית, מפלגתית, מפלגת, אנחנו נגמור כמו שגמרנו באוסלו, כמו שגמרנו באינתיפאדה השנייה. רגע, לוי כותבת, צודקת דוקטור לימור סמימיין, בזמן הנשיא אובמה עניין הריבונות בכלל לא עולה לפרק. מה זה הריבונות? אובמה העביר את החלטה... רגע, דיברת שעה, רגע. אובמה העביר את החלטה 2334 שהיישובים הם לא... את חוזרת לבעיה. כן. את חוזרת לבעיה, אובמה שמו אובמה, טראמפ שמם, מחר... ממשלת ישראל. מחר, תגידי ישראל, לי, כן. בעוד שנה, בעוד שנה, רגע, בעוד שנה יהיה נשיא חדש שם, לא טראמפ. לא. יגיד, לא מקבל את הריבונות, לכן, מבטל אותה. לכן, לעשות את זה עכשיו. מה במשלה... יעשו, אבל הוא לא, יבטל. אנחנו צריכים... תגידי לי, אם יגיע נשיא חדש בארצות הברית, הוא יכול להחזיר את השגרירות לתל אביב? שחרר. אני שואל אותך, יכול? יכול. זה אני אתן לתשובה, למה אנחנו צריכים לתלויים בהם? אבל אחרי אני צריכה אישור של הממשלה... ממשלת ישראל הייתה צריכה לבוא ולומר, מישהו כאן רציני. אם היה כאן מנהל רציני, באמת, שלא שם, באמת על כל הדיבורים האלה והכל, היה אומר, מי שלא רוצה שגרירות בירושלים, אל תשימו פה שגרירות. מספיק כבר. נכון. בכל העולם מה אומרים לנו, הם אומרים לנו איפה לשים. אנחנו נחליט שאנחנו עושים להם מקום אחר. תגידי, למה אתה לא יכול לעלות? אנחנו נהיינו תלויים באמריקה. זה לא עובד ככה. למה אתה לא יכול להר הבית עם מגן דוד? למה אתה צריך להתחבא כיהודי במדינה שלך, במקומות הקדושים לך כדתיים, גם אם אתה חילוני? זה לא ייתכן, וזאת הסיבה שאנחנו לא נקבל את הריבונות הזאת. אנחנו מסכימים לוותר כל הזמן, אנחנו עם שמתרפס ומסכים. אנחנו כל כך רגילים כבר להתעללויות ולפיגועים של אנשים אין כוח. בואו נגיד את האמת, או שתקומו ותתעוררו ונעשה שינוי ביחד, או שנמשיך לבכות בבתים. באמת, עכשיו, לפי מה שהטענות הרבות כמו שלך, אם טראמפ לא היה,
לא הייתה שגרירות, נכון, בירושלים? אני מקווה שכן. לא, לא, אבל, מה אבל, מקווה? אבל, בוא... כשיש משטר מאומתי בארצות הברית, מה אובמה? שנייה. לא, אתה שואל, אבל אובמה עשה הכל, כולל... עכשיו, עזוב את זה. בסדר, אני איתך. הסכם הגרעין. לימור, יש לנו דקה, תקשיבי לי. את מסכימה איתי שאם לא טראמפ, לא הייתה שגרירות בירושלים. טראמפ עצמו אחראי לזה. יפה. אם לא טראמפ, לא הייתה הכרה בריבונות, על הכרה ברמת הגולן. שנייה, תעני לי. זה טראמפ ונתניהו. שוב, יש פה קונסטלציה. טראמפ ונתניהו, בסדר. ברור שטראמפ ונתניהו ולא גנץ. בקונסטלציה הפוליטית. שנייה. יש ראש ממשלה שרוצה, ויש נשיא שרוצה. אבל הסגרנו על זה, ויש לנו גם זמן, אין לנו זמן. מסכימה איתי על זה? ואם לא, התוכנית של טראמפ, לא היו מדברים על ריבונות היום. ונתניהו ביחד. מסכימה איתי? יופי. ואם זה היה אובמה, לא היה קורה. נכון? יופי, זאת אומרת, אם טראמפ לא היה נשיא, אז נתניהו לא היה כזה גדול. זה מה שאת אומרת. זה כמו להגיד שאובמה לא היה מעביר את הסכם הגפן. זהו, עד כאן, נגמרת לנו התוכנית, מה לעשות, זו דעתי, אי אפשר לשכנע אותי אחרת. אנחנו צריכים לקבל את ההחלטות לבד. היום טראמפ, מחר קוז'אק. אז מה, נעבוד לפי קוז'אק? מה לעשות? ככה זה עובד. לא הייתי אזרחית אמריקאית לאחרונה. לימור סמיאן דרש, תודה רבה. תודה רבה גם לכם. מחר אנחנו נהיה כאן עם תוכנית נוספת של האולפן הפתוח. נמשיך להתווכח, אבל גם נמשיך לאהוב ולהתחבק. בהתאם לקורונה, לילה טוב מירושלים, בירתנו הנצחית.